יושבת לי, יושבת לי בראש. ואם את כבר ביטד, שאין לך ממה, אין לך ממה לחשוש. כן, אל תתרגל לחשוב ולפחד מכל דבר. אם לא תנסי, מה כבר לך? מה כבר לך נשאר? אבל אלו תקשוב עוזר, רוצה את זה, רוצה את זה. ולא יודעת מה בדיוק, ומה זה זה, ומה זה זה. אבל עכשיו את כאן עכשיו, אל תעצרי, אל תעצרי. תקשיבי ללב שלך, הוא קורא לך, שתרקדי. שלך הוא קורא לך, ג'ילי ללב שלך.